מזמור סמך א' למנצח על נגינת לדוד. שמעה אלוהים רינתי, הקשיבה תפילתי, מקצה הארץ אליך אקרא בעטוף ליבי, בצור ירום ממני תנחני. כי היית מחסה לי, מגדל עוז מפני אויב, אגורה ואהולך עולמים, אחסה בסתר כנפיך סלע. כי אתה אלוהים שמעת לנדרי, נתת ירושת יראי שמך, ימים על ימי מלך תוסיף, שנותיו כמו דור ודור, ישב עולם לפני אלוהים, חסד ואמת מן ינצרוהו. כן אזמרה שמך לעד, לשלמי נדרי יום יום.